מה קרה? על מה אתם מסתכלים? המזוזה. היא בסדר גמור, מה הסיפור איתה? לא נשאר את המזוזה. מזוזה? למה שאני נשאר מזוזה? רק עם היד! זה הסיפור הגדול! אז ככה, תגידו ככה, מה אתם צריכים לצעוק עליי? זהו, גמרנו, אפשר להמשיך, אפשר לעוד משמע. הופלה! מה זה, למי נפלה הכיפה? יופי! די! תנשק אותה! מה זה נשק? גם את זה אני צריך לנשק? זה גם משבוע שעבר, תנשק אותה כבר! בסדר, בסדר! הנה, בסדר! דרך אגב, ואיפה אתה היית כל השבוע שעבר? עוד פעם תזכיר שבוע שעבר. אני כל השאלה מגיע, פעם אחת זה מגיע, אתה עושה מזה סיפור? יצא לי איזה פיצון כזה ליד הפה, עם כזה מלא מוגלה, מגיל כזה. הלכתי לרופא, הוא אמר לי שזה הרפס.